מסכת שבת דף קוף. הגמרא כאן עוסקת באמצע מאמר של רבא, שרבא אמר שברור לו שני דברים. מים על גבי מים, היינו הנחתן. הכוונה, אם יש לנו מים שמונחים על גבי מים בתוך בור, אדם שלוקח את אותם מים, כאילו שלוקח מהארץ, וחייב חטאת. אגוז על גבי מים, אמר רבא, לאו היינו הנחתו, ולכן אדם שלקח את אותו אגוז, כיוון שהוא צף, זה לא נקרא כמונח בארץ, ו... העקירה הזאת לא נחשבת להעקירה. אבל רבא מסתפק בדין הבא. באי רבא, אגוז בכלי, בכלי צף על גבי מים, מהו? זאת אומרת, יש לנו אגוז על גבי כלי, והכלי צף על המים. מהו? מי אמרינן בתר אגוז אז לינן והנאיך? כלומר, האגוז הרי מונח בתוך הכלי. עוד דין מה? בתר כלי אז לינן והלא נאיך. כלומר, סוף כל סוף, הכלי לא נח, הכלי צף. אומרת הגמרא, תקו, אין תשובה לכך. שמן על גבי יין, מה הדין כאשר יש לנו יין? ומעל זה יש גם שמן. רש"י לעיל בדף ה' הסביר שאותו דבר גם כן מים על גבי שמן. רק שם המחלוקת, כמו שעכשיו נראה, זה לגבי דין של תרומה, לכן הגמרא נקטה שמן על גבי יין. השמן על גבי יין, מחלוקת תנאים, מי? רבי יוחנן בן נורי ורבנן, נתנן. שמן שצף על גבי יין ונגע תבול יום בשמן, לא פסל אלא שמן, נסביר. ידוע שתבול יום דינו כשני במדרג התומות. בעניין של תרומה, אנחנו יודעים ששני פוסל את השלישי, אבל לא מטמא הלאה. מה ההבדל בין מטמא לבין פוסל? מטמא הכוונה שאם אני אומר ששני מטמא את השלישי, אז גם השלישי יעשה רביעי. אבל אם אני אומר ששני פוסל את השלישי, אז זה יעצר כאן. הוא ייפסל והוא לא יטמא אחריו. הטבול יום, הדרגה שלו בתומעה זה כמו דרגת שני. בתרומה מקסימום שיכולים להגיע זה לדרגת שלישי. אם יש לנו שמן שצף על גבי היין, ונגע תבול יום בשמן, אז הדין הוא שהוא לא פסל אלא שמן, רק השמן נפסל, אבל היין לא נפסל. למה? כיוון שזה לא דבר אחד, השמן והיין מופרדים. רבי יוחנן בן נורי אומר, שניהם חיבור זה לזה. כלומר, היין והשמן, אני רואה אותם כמרובבים, למרות שהשמן צף על גבי היין, אני רואה אותם כמרובבים, ולכן, אם התבול יום נגע בשמן, גם היין נטמע, נפסל. עכשיו, אותו דין, גם לגבי שבת. לגבי שבת, העיקר כאן, אדם שעוקר שמן מעל גבי יין, לפי חכמים שזה לא נקרא מחובר, זה כמו אגוז שצף על גבי מים. אמרנו שאגוז שצף על גבי מים, לאו היינו הנחתו פטור. לפי רבי יוחנן בן נורי, שזה דינו כמו מעורבב, ממילא זה כמו מים על גבי מים. מים על גבי מים היינו הנחתן, ולכן הוא יהיה חייב. אמר רביי, בואו ברשות הרבים, העמוקה 10, ורחבה 8. כלומר, יש לנו בור שזה עומק 10 טפחים ורחב 8 טפחים. וזרק לתוכו מחצלת. עכשיו, את אותה מחצלת הוא זרק בפנים, והמחצלת חילקה את הבור לשניים. עכשיו, יש לנו פה חלק בור שהוא פחות מ-4 טפחים, 3.99 לצורך העניין, ויש לנו עוד חלק בור שהוא 3.99. עכשיו כך, אז אומר רביי, הוא פטור. אומר רביי, אומרת הגמרא, לאביי, לפשיטא לה. דמחצלת מבטלה מחיצה, ברור לו שהמחצלת מבטלת את המחיצה, ולמרות שיש פה עכשיו גם כן זריקה שהוא זרק את אותו מחצלת לתוך רשות היחיד, וגם עכשיו הוא ביטל את המחיצה, אז במילה, אז הדין הוא שכל שכן, גומה שאדם זרק לתוך בור שהוא גובה 10, והוא מיית אותו מ-10 ל-9, מה שרבי יוחנן הסתפק בעמוד הקודם, כל שכן שאנחנו אומרים הדין של הגומה זה ודאי שזה בטל. זאת אומרת, מה שרבי יוחנן היה מספק, לאביי זה ברור, מה שראינו בעמוד הקודם. לאביי דפשיטא לה, דמחיצה, למחצלת מבטלה מחיצה, כל שכן חוליה דמבטלה מחיצה. אמרנו את החוליה שאדם זרק אותה לתוך הבור, אז זה מבטל את המחיצה, וודאי גם כן כאן, כמו שאמרנו, במחצלת, כל שכן בחוליה. לרבי יוחנן דמיבאיה לה, חוליה, רבי יוחנן שנשאר בספק, כמו שראינו בעמוד הקודם, לגבי חוליה. האם אדם שזרק חוליה לתוך בור, ועל הדרך גם כן התבטל הבור מגובה 10, אז רבי יוחנן, דמיבאיה לחוליה, מחצלת פשיטא לה, דלא מבטלה מחיצתא. מחצלת ברור שזה לא מבטל את המחיצה. למה? כיוון שאדם לא משאיר את זה שם לעולם, משום כך, זה לא מבטל את המחיצה, ולכן אדם שיזרוק מחצלת לתוך בור, אפילו שהבור הזה עכשיו יתמעט ונהיה פחות מרוחב 4 טפחים, בכל אופן זה נקרא כזרוק רשות היחיד וחייב חטאת. אומרת הגמרא הקדושה, ואמר רביי, בור ברשות הרבים עמוקה 10 ורחבה 4,
כלומר יש לנו בור באמצע רשות הרבים שהוא עמוק 10 טפחים ורחב 4 טפחים, מלא המים וזרק לתוכה חייו. זאת אומרת, אם זה מלא במים, לא נגיד שהמים מבטלים את המחיצות, אלא אנחנו אומרים שאדם שזרק חפץ בפנים, הרי חייו חטאת. אבל אם זה מלא בפירות, אבל אם מלאה פירות וזרק לתוכה, פטור. מה זה אמה? מים לא מבטלים מחיצה, המים לא מבטלים את המחיצות, אבל פירות מבטלים מחיצה. הפירות כן מבטלים את המחיצות, ולכן הבור הזה זה נקרא כאילו שהוא בור סגור, ואם אדם זרק על גבי הבור הזה, הרי הוא לא נקרא שזרק בתוך רשות היחיד, והוא פטור. אומרת הגמרא תניא נמי הכי, כמו שאמר רבא, ככה גם כן כתוב בברייתא, אז זורק מן הים לאיסטרטיא, אדם שזורק מים לרשות הרבים, איסטרטיא זה רשות הרבים, דרך הרבים נקרא איסטרטיא, או מן אסטרטיא לים, הכוונה שזורק מרשות הרבים לים, שזה כרמלית, פטור. רבי שמעון אומר, אם יש במקום שזרק עומק עמוק 10 ורחב 4, חייב, זאת אומרת, בתוך הבור שמה, יש שמה עומק 10 ורוחב 4, שזה נקרא כבר רשות היחיד, אז הדין הוא שלמרות שזה מלא במים, הוא חייב, כי זה נקרא רשות היחיד. מתוך דברי רבי שמעון, למדנו שהמים לא מבטלים את המחיצות. וזה בדיוק כמו רבא. יש כאן מחלוקת בראשונים, האם רבי שמעון חולק על תנא קמא, או שרבי שמעון מסביר את דעת תנא קמא. תוספות ראש מסביר שרבי שמעון מסביר את דעת תנא קמא, ולכן לפי זה הסיוע לדברי רבא הוא גם מחכמים וגם מרבי שמעון. אבל לפי חלק הראשונים, החלק הראשונים סוברים שרבי שמעון וחכמים חולקים, ולכן הסיוע יהיה רק מדברי רבי שמעון. משנה. אז זורק 4 אמות בכותל. אם זה למעלה מ10 טפחים, כלומר אדם זרק חפץ למעלה מ10 טפחים, 4 אמות מרשות הרבים עד סוף 4 אמות, וזה למעלה מ10 טפחים, כזורק בארץ, כזורק באוויר. זורק באוויר, עדינו שזה נקרא מקום פטור ופטור. למטה מ10 טפחים, אם הוא זרק את זה בשטח למטה מ10 טפחים, זאת אומרת זרק 4 אמות מאליו עד סוף 4 אמות, וזה הגיע למטה מ10 טפחים, אז עדינו כזורק בארץ, והזורק בארץ, אז למטה מ10 טפחים, חייב, 400 חייב. כלומר, אדם שזורק מתחילת 4 לסוף 4 בארץ, הוא יהיה חייב. ולמה? כיוון שזה נקרא באוויר רשות הרבים, הוא יהיה חייב. כאן הגמרא מיד עומדת בתמיעה על מה שכבר למדנו גם כן בעמוד הקודם, ועוד כמה פעמים זה מוזכר כאן במסכת שבת, והלא נח, אדם שזרק חפץ מתחילת 400 לסוף 400, וזה הגיע על גבי, זה הגיע לארץ, זה הגיע על גבי הכותל, הרי זה לא נח. ואם זה לא נח, הרי אין פה דין של 400, למה? כיוון שזה חזרה לתוך 400, ופטור על כך, אמור להיות פטור. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, בדבלה שמנה שנינו. כאן מדובר שהוא זרק דבלה, דבלה זה תהנה, תהנה שהיא שמנה, והיא נדבקה על גבי הכותל, ומשום כך, הוא חייב חטאת, על כך, שבעצם הדבלה הזאת נחה על גבי רשות היחיד, על גבי רשות הרבים, אם ככה זה בעצם מתחילת 4 לסוף 4, ולכן הוא חייב. אומרת הגמרא עוד דין, אמר רב יהודה אמר רב, אמר רבי חייא, זרק למעלה מ10 והלכה ונחה בחור כלשהו. הכוונה בחור כלשהו לפי הסברו של רבנו חננאל, וכך נראה מסתבר לפי גם ההוכחה, שמדובר פה שזה חור שמינימום הגובה שלו 10, יש פה חור בתוך רשות הרבים, הכוונה יש כותל ברשות הרבים, ובתוכו יש חור, והחור הזה הוא בגובה מעל 10 טפחים, אבל גודל החור הוא 10 טפחים לפחות, אבל הוא צר מאוד, הגודל של החור הוא צר פחות מ4 טפחים, וכאן מדובר כך. אז עוד פעם, אדם זרק חפץ מתחילת 4, וזה נח בתוך חור שהוא נמצא באוויר מעל 10 טפחים, אבל הגודל של החור הזה הוא יותר מ10 טפחים, אז הדין הוא שכך, באנו למחלוקת רבי מאיר ורבנן. כאן יהיה מחלוקת בין רבי מאיר ורבנן שהם אמרו לגבי מזוזה. מה הם אמרו לגבי מזוזה? לרבי מאיר דאמר חוקקים להשלים מחייב, לרבנן דאמרי, אין חוקקים להשלים, לא מחייב. נסביר את הכוונה פה. הכוונה כך, יש מחלוקת במסכת יומה לגבי דין של מזוזה. מזוזה כידוע צריך שיהיה פתח בגובה 10 טפחים, רוחב 4 טפחים. אם אין, בכל הרוחב 4 טפחים, למשל דוגמה, יש מעל הארץ, יש קצת 4 טפחים, אבל אחר מכן הרוחב של הפתח מצטמצם ונהיה פחות מ4 טפחים. שוב, למטה הוא 4 טפחים, וזה הולך ומצטמצם, ועד שזה נהיה פחות מ4 טפחים. עכשיו כך, אם אנחנו נסתכל על פני הפתח הזה, אין בו רוחב 4 טפחים. לכאורה הוא פטור ממזוזה. ואכן כך חכמים סוברים,
שהפתח הזה פטור ממזוזה. אבל רבי מאיר אומר שחוקקים להשלים. מה הכוונה חוקקים להשלים? הכוונה, אני רואה באופן דמיוני, כאילו יש פתח והפתח הוא מתרחב לארבעה טפחים בכל השטח של הפתח, ומשום כך זה נקרא פתח שהוא רוחב ארבעה טפחים על עשרה טפחים, ולכן חייב לשים שם מזוזה. ואותו דבר גם כן לגבי הלכות שבת. אדם שזרק בתוך חור שנמצא ברשות הרבים, והחור הזה גובה עשרה טפחים, אבל אין בו רוחב ארבעה טפחים. לפי רבי מאיר, שאני אומר חוקקים להשלים, אם יש לי אפשרות שם לחקוק ולהרחיב את החור עד כדי כך שגודל של ארבעה טפחים רוחב, ממילא יש פה עשר על ארבע, ולכן חייבים חטאת על הדבר הזה. לפי רבנן, שלא אומרים חוקקים להשלים, משום כך, אדם שזרק בתוך החור הזה יהיה פטור, אלא אם כן יש כמובן בחור הזה עשרה טפחים על ארבעה טפחים, אז זה כבר מוגדר כרשות היחיד, ולכן בכזה מקרה ודאי שהוא יהיה חייב. אבל אם אין רוחב ארבעה, לפי חכמים לא אומרים חוקקים להשלים ופטור. אומרת הגמרא הקדושה, תניא נמי הכי, כמו שאמר רבי חייא, כך כתוב גם כן בברייתא, זרק למעלה מעשרה והלכה ונחה בחור כלשהו, רבי מאיר מחייב וחכמים פותרים. אומרת הגמרא עוד דין, אמר רב יהודה אמר רב, אמר תל המתלקט עשרה מתוך ארבע. מה זה נקרא תל המתלקט? תל המתלקט, הכוונה זה מדרון, זה מין תל, זה אר, מדרון של אפר, שהוא מגביע את עצמו לאט לאט, עשרה מתוך ארבע, הכוונה כך, שהוא מגביע את עצמו, ואם אני, על דרך משל, לוקח את התל, ומתחילת השיפוע, ועד למעלה של השיפוע, אני מודד ואני מוצא ארבע אמות. ו... בגובה שלו, כלומר בגובה הגדול יותר ביותר, יש לו עשרה טפחים. אז עוד פעם, מתחילתו יש ארבע אמות, זאת אומרת, והוא בסופו של דבר, הגובה שלו, הדין שלו, שהוא עשרה טפחים. דינו כרשות היחיד. על דרך משל, אם העשרה טפחים יגיעו לי רק מתוך חמש אמות, זה לא נקרא רשות היחיד. ומה הטעם בדבר הזה? הטעם בדבר הזה, כיוון שזה שיפוע מאוד חד, ושיפוע מאוד חד, בכזה מקרה, זה הופך להיות כרשות היחיד. לאיזה עניין? א', לעניין, אדם שזרק על אותו תל. אדם שזרק על אותו תל, הדין של אותו תל, שהוא הפך, שזה נקרא רשות היחיד, ואם זרק מרשות הרבים על אותו תל, הוא חייב חטאת. איפה הוא זרק על התל? יש בזה מחלוקת בראשונים. יש מן הראשונים שדקדקו ככה מדוקדק מדברי רשי, שזה מדובר, שזה בגובה עשרה בדווקא, לא מתחילת השיפוע, וככה המרשל מדקדק מדברי הרמב״ם, שעל כל פני התל הזה כבר נקרא דינו כרשות היחיד. ומלמד אותנו רבי יהודה אמר רב, שתל המתלקט עשרה מתוך ארבע, כלומר עשר טפחים מתוך ארבע אמות, שהשיפוע הוא ארבע אמות, ככה מוסבר, יש מסבירים שתחתית התל יהיה ארבע אמות, אבל זה מחלוקת בראשונים, כך נראה מרוב הראשונים, שמסתכלים לפי השיפוע, אז הדין הוא שהוא חייב. תניא נמי הכי, כמו שאמר רבי יהודה אמר רב, כך מבואר גם כן בברייתא, לגבי דין של מבוי. נקדים ונאמר מה זה מבוי. מבוי זה רחוב שהוא בצורת חטא, והוא נמצא שם פתוחים מתוכו חצרות. אז הדין הוא שבשביל שנוכל לטלטל באותו מבוי צריך לשים או לחי או קורה. מה זה לחי? לחי זה מין עמוד ששמים בסוף המבוי, ואותו עמוד הוא נותן היכר לבני המבוי שלא יצאו לרשות הרבים עם חפצים בידם. או קורה, קורה עניינה ששמים מעל פני המבוי למעלה, בסוף המבוי שמים קורה שיש לה רוחב מסוים, והקורה הזאת נותנת תזכורת לבני רשות המבוי שלא ייצאו עם חפצים לרשות הרבים. עכשיו, מה הדין? כאשר בסוף המבוי יש תל שהוא יורד כמדרון לתוך רשות הרבים. או יורד כמדרון לתוך המבוי. כלומר, מי רשות הרבים כאשר רוצים לרדת לתוך המבוי, יורדים בתוך תל, תל המתלקט כזה עשרה מתוך ארבע. אומרת הברייתא, בוא נראה. תניא נמי הכי, מבוי ששווה לתוכו. מה הכוונה שווה לתוכו? הכוונה כך. שהפתח המבוי שווה לקרקע, כלומר אין אסקופה בכניסה למבוי, כלומר הוא שווה. ונעשה מדרון לרשות הרבים. הכוונה ככה, מפתח המבוי יש לנו מין מדרון שיורד לרשות הרבים, כמו מין מגלצ'ה כזאת, שדרכה יורדים לרשות הרבים. או לצורך העניין, ששווה לרשות הרבים. שהוא שווה לרשות הרבים, אבל מה? והמדרון נעשה לתוכו, זאת אומרת, המדרון נכנס פנימה, כלומר יש כמו מין מגלצ'ה לתוך המבוי, וכמובן שם אותו מדרון הוא בהגדרה של תל המתלקט עשרה מתוך ארבע, כמו שאמרנו מקודם. אותו המבוי אינו צריך לא לחי ולא קורה. כלומר המבוי הזה לא צריך לא לחי ולא קורה, ולמה? כי אותו תל הופך
לרשות היחיד, וזה כמו מחיצה, ולכן כאילו יש לנו מחיצה רביעית בפתח המבוי, ולכן מותר לטלטל בתוך כל המבוי, גם בלי לחי ובלי קורה. ועוד דין, מלמד אותנו רבי חנינה, רבי חנינה בן גמליאל אומר, תל המתלקט 10 מתוך 4, וזרק ונאכל גביו, הכוונה אדם זרק מרשות הרבים על גבי התל, חייב, כמו שהסברנו מקודם, בדברי רבי יהודה אמריו. מתניתין, זרק לתוך 4, ונתגלגל חוץ ל-400. אדם, כוונתו הייתה לזרוק בתוך 400, פחות מ-400, הדינו, שלא חייבים חטאת. ובסופו של דבר זה יתגלגל חוץ מ-4. איך מדובר כאן? יש כאן שתי אפשרויות להסביר. ככה משמע מראשי, אמנם ראשי מדבר את זה על הפסקה המשנה, השנייה במשנה, אבל מובן שזה גם על הפסקה הראשונה במשנה, מובן שזה מדובר שהוא זרק, וזה עמד כלשהו באוויר, ואז זה חזר חזרה, ואז זה אף לחוץ ל-4. עוד פעם הוא זרק, מתכוון לזרוק בתוך 4, זה עמד כלשהו באוויר, וזה אף מחוץ ל-4 עמוד. זה הכוונה. ראשי אומר שבכך החידוש יותר גדול, שאם זה מדובר שזה כבר נח על הארץ, ואז זה יתגלגל, אין חידוש בדבר. ככה מוסבר מדברי ראשי. השוב, זרק לתוך 4 ונתגלגל חוץ ל-4, עמוד פטור. למה? כוונתו הייתה לזרוק בתוך 4 עמוד. בוודאי שזה נהיה מחוץ ל-4 עמוד, יש בזה דין של מתעסק, והוא פטור. אבל אם חוץ ל-4 עמוד ונתגלגל לתוך 400, כוונתו הייתה לזרוק בחוץ ל-400, זאת אומרת לעבור איסור חטאת, לזרוק ב-400, וזה התגלגל, הרוח דחפה אותו, כמו שאנחנו נראה בגברה, בדיוק איך זה קרה, הרי סוף כל סוף, זה היה מצב כזה שזה חייב להיות שזה יעמוד בסוף 4, כמו שגמר תסביר, וזה חזר חזרה לתוך 4, וגם כן כאן רשי אומר שהחידוש היותר גדול, שמדובר פה, שזה עמד באוויר והרוח גלגלה אותו פנימה. וזה חידוש יותר גדול מאשר שנגיד שזה ממש הגיע על גבי הארץ והרוח וזה חזר חזרה. אז הדין הוא שהוא חייב. למה? כי סוף כל סוף זה הגיע ל-400. מיד שואלת הגמרא שאלה. למה אתה אדם שזרק חפץ מתחילת 4 וכוונתו הייתה להגיע לאחרי 4 וזה יתגלגל חזרה פנימה. אתה אומר לי שהוא חייב והיה לו נח. הרי זה לא נח בסוף 4. למה נחייב אותו? אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, והוא שנח על גבי משהו. זה מדובר שזה נח על גבי איזה משהו. מה הכוונה? שזה עמד שם ונתקע, ואז חזר חזרה ל-4, וכזה מקרה, הדין שהוא חייב. למה? כי כבר מחשבתו נעשתה, הוא כבר העביר 400, ולכן הוא חייב. תניא נמי הכי, כמו שרבי יוחנן אמר, ככה מוזכר בברייתא גם כן, חוץ ל-400, וזרק חוץ ל-400, בדחפתו הרוח והכניסתו, ואף על פי שחזרה והוציאתו פטור. כלומר, אדם זרק את זה חוץ ל-400, והרוח דחפה את זה פנימה וחזרה, וזה לא עמד שם, אז הוא יהיה פטור. למה? כיוון שלא נעשתה הנחה. אבל אם אחזתו הרוח משהו, אם הרוח עצרה אותו שם אפילו איזה שנייה, אבל פי שחזרה והכניסה אותו, לתוך דלת חייב חזרה. למה? כיוון שכבר זה עמד אחרי 400, וחזר חזרה ל-400, לכן הוא חייב חטאת. אומרת הגמרא, אמר רבא, תוך ג' לרבנן צריך הנחה אגבי משהו. רבא מדבר בהמשך למה שלמדנו בדף הקודם, לגבי מחלוקת רבי עקיבא וחכמים. שם רבי עקיבא וחכמים נחלקו, כמו שראינו במשנה שהם נחלקו, אבל בדף הקודם הוסבר המחלוקת שלהם, בדין קלוטה כמי שהונחה. האם אומרים קלוטה כמי שהונחה דמיה, או לא אומרים קלוטה כמי שהונחה דמיה. הכוונה כך, כלומר אדם שזרק חפץ מרשות היחיד לרשות היחיד דרך רשות הרבים, וזה נקלט בתוך אוויר רשות הרבים, אז רבי עקיבא אומר קלוטה כמי שהונחה דמיה. ושם הזכרנו את דברי רבי חילקיה בר טובי, שהוא אמר שלכולי אלמא, אם זה נמצא בתוך אוויר של 3 טפחים, לכולי אלמא אומרים קלוטה כמי שהונחה דמיה וחייב חטאת. עוד פעם, אדם עקר חפץ מרשות היחיד, זה עבר דרך רשות הרבים בסמיכות לארץ של 3 טפחים, אז רבי עקיבא מחייב על כך, חכמים פותרים, ולפי רבי חילקיה בר טובי, לכולי אלמא חייבים. אומר רבא את הדין הזה בהמשך לכך, אמר רבא, תוך ג' לרבנן, לפי חכמים שהם אמרו שלא אומרים קלוטה כמי שהונחה דמיה, אם זה היה בתוך 3 טפחים, צריך הנחה על גבי משהו. חייב שזה יהיה מונח. אם זה לא נח על גבי משהו, הרי הדין שזה לא חייב חטאת. למה? כיוון שזה לא עצר ברשות הרבים. אומרת אמר יתיב מריימר, וכאמר לה, לאה שמעת אתה. אומר ריימר ישב ואמר את השמועה הזאת של רבא. אמר לרבינה למריימר. רבינה אומר למריימר, ואנחנו עוברים לדף קוף עמוד ב'. אמר לרבינה למריימר, לאו היינו מתניתין, האם זה לא מה שכתוב אצלנו במשנה שלנו? כתוב במשנה שאדם זרק חפץ ברשות הרבים מחוץ ל-400,
וזה נתגלגל לתוך 400, ורבי יוחנן אמר, והוא שנח על גבי משהו, ואמר רבי יוחנן, והוא שנח על גבי משהו. אז אנחנו רואים כבר, שמהמשנה שלנו מדוקדק את הדין הזה, שאם זה כבר נח, אז זה באמת נקרא הנחה, ואם זה לא נח, זה נשאר רק באוויר, אז זה לא נקרא הנחה. ולמה? כיוון שאם רבי יוחנן היה סובר, שבתוך אוויר של 3, זה כבר נקרא כמונח, רבי יוחנן היה צריך להסביר את המשנה, שזה מדובר, שזה הגיע בסמיכות ל3 טפחים מהארץ, הוא לא הסביר ככה, אלא מה הוא אמר? שזה מדובר, שזה נח על גבי משהו. אז כבר מהמשנה שלנו מדוקדק את הדין הזה, מה רבה מחדש? אמר לי, מתגלגל כאמרת? מה אתה רוצה להשוות הדין של רבה לדין שמתגלגל? מתגלגל, אין סופו לנוח. זאת אומרת, אין סופו לנוח במקום שהוא עובר שם. אז לכן, אפשר להגיד שלכן הוא לא נחשב מונח. אבל איי, כלומר, בדין שהזכיר רבה, סופו לנוח שם, אז לכן, אף על גב, זה לא מונח, לא נח כמן דנח דמי, כמה שמנה, נסביר. כאן מדובר, לגבי אדם שזורק חפץ, מתחילת 400 לסוף 400. והוא, הדין שלו ודאי שהוא חייב חטאת. אבל מה קרה? בעוד שזה באוויר, בתוך 3 טפחים לארץ, הוא נזכר שהיום שבת. הוא אומר, וואי, שבת היום. הדין הוא שהוא יהיה פטור. ולמה הוא יהיה פטור בכזה מקרה? כיוון שזה עדיין לא נח, וכל עוד שזה לא נח בקרקע, ממש, עדיין לא נגיד, כיוון שזה כבר הגיע לתוך 3 טפחים, אז הרי זה כבר כמונח בארץ, ולכן יהיה חייב חטאת, לא נגיד כזה דבר, ואם בכזה מקרה הוא נזכר, הדין הוא שהוא פטור. ולמה הוא פטור? סוף כל סוף זה היה בשגגה. פטור, כיוון שהוא נזכר עוד לפני שזה הגיע לארץ ממילא. ההכירה הייתה מתוך חוסר ידיעה, מתוך שוגג, וההנחה הייתה מתוך ידיעה, ולכן בכזה מקרה הוא יהיה פטור ואין חיוב חטאת. והחידוש של רבה הוא חידוש יותר חזק מאשר מה שרבי יוחנן אמר, שפה אנחנו אומרים, למרות שסופו לנוח על הארץ, אנחנו אומרים שכל עוד שהוא לא נח, הדין הוא שהוא לא נקרא מונח והוא פטור יהיה. מה שרבי יוחנן דיבר, רבי יוחנן דיבר, המצב שזה מתגלגל, שם אנחנו אומרים, כיוון שאין סופו לנוח, יכול להיות ששם דווקא צריך שיהיה מונח אגבי משהו. אבל מה הדין, במקום שסופו לנוח, יכול להיות שאפילו אחי, לא צריך שיהיה מונח אגבי הארץ, זאת אומרת, יכול להיות שגם באוויר, בכזה מקרה, אולי כבר יהיה חטאת, חייב, ברבה לחדש לנו חידוש יותר חזק, שאפילו אחי, אם זה עוד לא נח על גבי הארץ, עדיין זה לא נקרא מונח. אומרת המשנה, מתניתין, אז זורק בים 400 פטור. למה? הים מוגדר ככרמלית, ואדם שזורק בתוך כרמלית, הרי עובר איסור מדרבנן, והוא פטור. עוד דין, אומרת המשנה, אם היה רקק מים, רשות הרבים מהלכת בו. הכוונה, באמצע רשות הרבים יש שלולית. ואנשים הולכים בתוך אותה שלולית, זה נקרא רשות הרבים מהלכת בו. אז זורק לתוכו 400, חייב. כלומר, אדם זרק חפץ מתחילת 4 לתוך אותה שלולית, חייב חטאת. למה? כיוון שזה נקרא חלק מרשות הרבים. וכמה רקק מים? מה נקרא הגדרה של רקק מים? שאם אדם זרק בפנים, אז הוא יהיה חייב, זה נקרא חלק מרשות הרבים, פחות מ10 טפחים. אם זה פחות מעומק 10 טפחים. אבל אם זה יותר מעומק 10 טפחים, אין דינו כרקק, אין דינו כרשות היחיד, כרשות הרבים, אלא ככה משמע מראשי ועוד ראשונים שזה דינו ככרמלית, ויש אומרים שדינו כרשות היחיד. אבל בכל אופן זה לא רשות הרבים. אומרת המשנה שוב פעם את אותו דבר שלמדנו מקודם, רקק מים, רשות הרבים מהלכת בו, אז זורק בתוכו 400 חייב, וכבר הגמרא תעמוד, למה המשנה צריכה לחזור על אותו דין פעמיים? אומרת הגמרא, אמר להאו מרבנן לרבה, אחד החכמים שואל את רבה שאלה, בשלמה, הילוך הילוך, תרי זימנה, אקא משמלה. כלומר, פעמיים המשנה חוזרת ואומרת, פעם ראשונה כתוב רשות הרבים מהלכת בו, וסוף המשנה כאן כתוב אותו פסקה רשות הרבים מהלכת בו. מובן לי למה כתוב פעמיים הילוך. למה? הקמה שמלן, הילוך על ידי הדחק, שמי הילוך. כלומר, למרות שזה לא כל כך נוח ללכת בתוך אותה שלולית, בתוך אותו רקק, זה נקרא הילוך על ידי הדחק, וזה נקרא הילוך, ושמי הילוך, וזה נקרא חלק מרשות הרבים. אבל תשמיש על ידי הדחק, לא שמי תשמיש. מה הכוונה? אדם שמשתמש במקומות שהרבים משתמשים שם, למשל דוגמה, יש לנו בור שהוא עומק פחות מ10 טפחים, ובני רשות הרבים הרי מצניעים שם את חפציהם, הדינו שזה לא נקרא מקום שימוש, ולא נקרא שזה, כיוון שזה משמש את הרבים, הרי זה הופך להיות כמו רשות הרבים, לא, זה כרמלית. אז עוד פעם, למה כתוב פעמיים הילוך הילוך? הילוך הילוך ללמד אותנו, שהילוך על ידי הדחק נקרא הילוך וזה נקרא רשות הרבים, אבל שימוש על ידי הדחק לא נקרא שימוש, ולא נגיד בגלל שזה משמש את הרבים, הרי זה רשות הרבים, לא, זה לא רשות הרבים. אבל, יש לשאול שאלה, אלא רקק רקק, תרייזים נעלם עלי, מדוע כתוב במשנה פעמיים רקק? אומרת הגמרא, חד בימות החמה,
ואחד בימות הגשמים. משיב לו רבה, אחד מדובר פה לאנשים שעוברים בתוך הרקק בימות החמה, ואחד האנשים שעוברים בימות הגשמים, ושתיהם מוגדרים כרשות הרבים. ומה צריך פעמיים להגיד? אומרת הגמרא וצריכה. מה טעם? דאיתן אחדה, שאם היה כתוב רק רקק אחד, זאת אומרת, היינו אומרים רק את הדין של ימות הגשמים, או ימות החמה, אבי אמינא, אנא מילי בימות החמה דאבידי אינשי, דמסגי, לעקור נפשיו, כלומר, בימות החמה זה מצוי שאנשים נכנסים לתוך הרקק. מה המטרה להיכנס לתוך הרקק? המטרה הוא בשביל שאדם יקרר את עצמו. יקרר את עצמו, אז לכן, נגיד שזה דרך לרבים, ולכן זה נקרא רשות הרבים. אלא בימות הגשמים, אבל בימות הגשמים לא. אנשים בימות הגשמים לא יכנסו, אנשים לא רוצים לקרר את עצמם, ולכן, אולי בימות הגשמים זה יקרה כמו קרמלית, ואולי יהיה פתור. לכן צריך להגיד לך גם כן. ימות הגשמים. והיא השמועין על ימות הגשמים. אז תגיד ימות הגשמים, זה חידוש יותר גדול. ונגיד, אם ימות הגשמים, הדין שהוא חייב כל שכן ימות החמה, היינו אומרים לא. דווקא, אז אנשים נכנסים לכיוון דמטנפה, אנשים נכנסים בימות הגשמים, כיוון שהם גם ככה מתונפים, אז לא אכפת לו להיכנס לתוך הרקק, להתנקות קצת, אבל לא אכפת לו, לא אכפת לו, ולכן הוא נכנס לתוך הרקק. אבל בימות החמה, שאנשים לא נכנסים, כי אנשים בדרך כלל נקים, כי אין בוץ בדרכים, היינו חושבים שזה לא מוגדר כרשות הרבים, כמה שמלן, לכן בא להגיד לנו, שגם בימות החמה, גם בימות הגשמים, נקרא רשות הרבים. זה החידוש של רבה. אביי מסביר אחרת את המשנה. אביי אמר, איש צריך, למה צריך פעמיים להגיד רקק רקק? סקדה תחמינה, אנא מילי, אחד אלו אבי 400, אבל אחד אבי 400, הקופה מקף לו, נסביר. כלומר, היינו אומרים, מתי אנשים נכנסים לתוך הרקק? כאשר הרקק הוא קטן מ-400. אם הוא קטן מ-400, בכזה מקרה היינו אומרים, אנשים נכנסים ועוברים. אבל אם זה יותר גדול מ-400, אז כבר פה זה כבר תרחה להם לעבור בתוך אותו רקק. לכן אולי נגיד שאנשים מקיפים ולא נכנסים לתוך הרקק, ולכן לא נגדיר את הרקק כרשות הרבים. אבל אחד אבי 400, הקופה מקפלה, ולכן היינו חושבים שזה מוגדר כקרמלית, אולי, בא להגיד לנו המשנה, פעמיים רקק, גם פחות מ-400, גם יותר מ-400, הרי דינו כרשות הרבים. רב אשי אמר, רב אשי מתרץ דין אחר. יצטרך, סלקדתך אמינה, אני מילה אחד אבי 4. כלומר, מתי היינו חושבים שזה רקק בסיבה לקרות כרשות הרבים, כאשר הוא רוחב 4 טפחים? למה? כי אנשים נכנסים שם. אבל איך, זה לא אבי היא 4, כלומר, הרקק הוא צר מאוד, פחות מ-4 טפחים, היינו חושבים, מפסעי פס אלה, אנשים פוסעים מעל גבי זה ולא נכנסים לתוך אותו רקק להתקרר או משום החורף וכדומה, היינו חושבים שכבזה במקרה זה לא ייקרה רקק, לכן המשנה מסביר לנו פעמיים רקק, ללמד אותנו שגם רקק יותר מ4 טפחים שזה פשוט, וגם רקק פחות מ4 טפחים, בכל זאת נקרא רשות הרבים, ומי שזורק לתוכו חייב חטאת. ואז רב אשי לטעמי, רב אשי הולך לפי טעמו שראינו שאדם שמדלג מעל גבי דברים, זה עדיין נקרא דרך לרבים, כמו שנראה. דאמר רב אשי, איימן דזריק, אדם שזורק, ונח אגודה דגמלה, אדם שזורק חפץ, והוא נח על גבי גודה דגמלה, הכוונה גב הגשר, גודה זה על גב הגשר, גמלה זה גשר, שהגשר הזה עומד מעל הנהר, עכשיו כך. באותו מקום יש לפעמים קצת עצים, הרי פעם זמניהם הגשר היה מעצים עצים. לפעמים יש איזה עץ אחד שהוא קצת מתרופרף. אז עכשיו, יש חלק מהאנשים שמדלגים על גבי אותו עץ, ויש אנשים שכן הולכים על גבי העץ. אז אומר רב אשי, למה רב אשי, איימן דזריק, אגודה דגמלה, מחייב. למה שהרבים בוקעים בו? כי הרבה אנשים כן עוברים על אותו עץ הזה, אפילו שהוא רעוע, ומכך, זה נקרא רשות הרבים, ולכן אדם שזרק על אותו עץ חייב. אותו דבר גם כן, אדם שזרק לתוך אותו חריץ, שהוא עמוק, והוא פחות מ4 טפחים, למרות שהרבה אנשים מדלגים מעליו, אבל כיוון שיש אנשים שנכנסים בתוכו, לכן זה נקרא רשות הרבים. כמובן מדובר פה שאותו גשר רוחב 16 אמה, כי אם הוא לא רוחב 16 אמה, הוא לא נקרא כרשות הרבים. מתניתין, משנה. אז זורק מן הים ליבשה או מן היבשה לים. כלומר, אדם זרק חפץ, או מהיבשה לים, שזה ככה, היבשה מוגדרת כרשות הרבים. הים מוגדר ככרמלית. או הפוך, מן הים ליבשה, שזה הים זה קרמלית, היבשה זה רשות הרבים. או מן הים לספינה, ים זה קרמלית, ספינה זה רשות היחיד. או מן הספינה לים, כלומר, הספינה רשות היחיד, והים הוא קרמלית. ומן הספינה לחברתה, או מספינה אחת לספינה השנייה, פתו. מסבירה המשנה עכשיו בדין הספינות, ספינות קשורות זו בזו, כלומר, אם יש לנו ספינות שקשורה אחת לשנייה, וכמובן גם כן שהיא סמוכה אליה, מטלטלים מזו לזו. מותר לטלטל לך תחילה מספינה אחת לחברתה. אם אינן
קשורות, אבל אם הן לא קשורות אחת לשנייה, אף על פי שהן מוקפות, אין מטלטלים מזו לזו. למרות שהן מוקפות הכוונה קרובות, לא מוקפות הכוונה מלשון מוקפות חומה, אלא מוקפות מלשון כמו שתורמים מן המוקף, הכוונה קרוב, אז הדין הוא שאסור לטלטל אחד לשני. למה? הגמרא תסביר לנו במסקנה שזה מדובר פה בספינות של שני אנשים, וכיוון שהם לא עשו ביניהם עירוב חצרות, לכן זה אסור, אבל אם יעשו עירוב חצרות, יהיה מותר. איתמה, נאמר בבית המדרש, לגבי הדין של ספינה. ספינה. עכשיו, אנשים שמפליגים בספינה בשבת. איך מותר להפליג בספינה בשבת? אם אדם נסע 3 ימים לפני שבת, בספינה, מותר לו להפליג בספינה. או, אם זה מדובר לצורך מצווה, מותר אפילו בערב שבת. אז כך, ספינה, אם אדם צריך לשאוב מים בשבת, להכניס לספינה. אמרנו מקודם במשנה שאסור, למה? כי הים נקרא כרמלית והספינה נקראת רשות היחיד, איך אדם יטלטל? יש בזה מחלוקת המוראים. רב הונא אמר, מוציא אימנה זיז כלשהו, הוא ממלא, הכוונה כך. משפת הספינה הוא מוציא מין עמוד כזה זיז, יתד, שהזיז הזה, כמו שאנחנו נראה בגמרא, הוא לצורך עקר, ומותר לו לטלטל ככה בשבת מהים לספינה או מן הספינה לים. רב חיסדא ורב בר אבונא אמרי, עושה מקום 4 על 4 וממלא. כוונה כך. או כלומר, עושה מקום 4 על 4 טפחים הכוונה. הכוונה הוא עושה מין תבנית, כלומר ריבוע, שהוא 4 טפחים על 4 טפחים, ויש שם מחיצות תלויות, ועל ידי כך, מתוך אותו ריבוע הוא יכול למלות. מה יעזור לי הריבוע הזה? יעזור לי הריבוע הזה, שאנחנו יודעים את הדין של גוד אחית מחיצתה, כלומר אנחנו רואים שהמחיצות, אנחנו רואים אותן באופן דמיוני שהן יורדות עד לתוך הים, ולכן המחיצות האלו יורדות עד למטה, ולכן המקום הזה מוקף מחיצות, אם ככה בתוך ההיקף הזה נקרא רשות היחיד, ולכן הוא שואב מתוך הים, זה מתוך רשות היחיד, כי זה בשטח מתחת אותו היקף, ומכניס לתוך רשות היחיד, וזה מותר. ולכן עושה מקום 4. אומרת הגמרא הקדושה, המוראים האלו נחלקו בסברה. רב הונא אמר, מוציא אימנה זיז כלשהו, הוא ממלא כסבר כרמלית מהרם השכינן, והעבירה מקום פטור, נסביר. כלומר, יש כאן מחלוקת, מאיכן מודדים את הכרמלית? האם מודדים את זה מקרקעית הים, או שמודדים את זה מפני ימיים? אם אנחנו מודדים את זה מקרקעית הים, הרי ברור שעד אותו מקום שהאדם עומד ושואב, יש הרבה יותר מ10 טפחים. אז מה תסביר את זה לכמן גם כן, שוודאי שיש יותר מ10 טפחים. ומשום כך, אדם ששואב מים, מפני הים, הרי הוא שואב ממקום פטור. ולמה זה מקום פטור? כי הרי ידוע לנו, כמו שכבר למדנו כמה וכמה פעמים, שכל מעל 10 טפחים בכרמלית, הרי זה נקרא מקום פטור. אז אם הוא לוקח מפני המים, הוא לקח ממקום פטור. מקום פטור הכניס את זה לתוך הספינה, ולכן זה מותר לו. אז למה צריך לעשות בכל זאת תזיז? ובדינו, תזיז נמי לא ליבאי. לא צריך גם כן תזיז. אלא, כיח, ללב אלי קרה, כלומר, זיז הזה הוא הכר, ללמד אותנו שלא יבוא ויטלטל לאחר מכן מכרמלית רגילה, כלומר, לא מהים, מכרמלית רגילה לרשות היחיד, ולכן עושים את הזיז, שיזכור שפה שזה דין ספציפי, כיוון שזה נקרא ממקום פטור. אומרת הגמרא, וחיסדא ורבא בר אבונא, אמרי, מה הסברה שלהם? עושה מקום 4 או ממלא, מה הטעם שצריך לעשות את התבנית הזאת שהיא 4 על 4 טפחים? למה? כסברי כרמלית משפת מים השכינן. מאיפה אנחנו מודדים את הכרמלית? מפני הים. אז משם נקרא כרמלית. עד איזה גובה? עד גובה 10 טפחים. ולכן, כי מאיה ארה סמיכתאי. מאיה נחשב חלק מקרקעית הים. ולכן, אם לא אביד מקום 4, אם לא יעשה את 4, הכוונה, את אותה תבנית שאמרנו בשפת הספינה ודרכה הוא ישב, כמטלטן מכרמלית רשות היחיד. הרי אותו אדם מטלטן מכרמלית רשות היחיד. ולכן, המטרה היא, לעשות את אותו תבנית, שעל ידי כך זה יקרה שהוא מטלטל מרשות היחיד לרשות היחיד. למה? כי השטח שנמצא מסביב ומתחת לאותו תבנית, לאותו ריבוע, נקרא רשות היחיד. אמר לרב נחמן לרבה ברבוע, ולרב אונה דאמר מוציא ממנה כל זיז כל שהוא ממלא, הרי זימני דלק 10 וכמטלטל מכרמלית רשות היחיד. כלומר, יש פה שאלה. לפי מה שראינו, דעתו של רב אונה, שאמר שמוציאים את הזיז, יש כאן שאלה קשה. הרי לפעמים הספינה מתקרבת לשפת הים, ושם יש מקומות שאין שם 10 טפחים, ואותו אדם יבוא וישאב מים על סמך הזיז, הרי שם כבר אין 10 טפחים, אם תגידי שמודדים מקרקעית הים עד המקום שהוא עומד עליו, אין שם גובה 10 טפחים, יש שם פחות מ10 טפחים, ולכן מה יהיה? זה נקרא שהוא מטלטל מכרמלית גמורה לתוך
הים לתוך הספינה, דווקא מתי איתרנו לו, דווקא כאשר זה מדובר בגובה יותר מ10 טפחים מקרקעית הים, ואז יש פה מקום פטור. אבל אם זה כבר סמוך, הרי זה כבר לא נקרא מקום פטור, ולכן אמור להיות חייב. אומרת הגמרא, אמר לה, גמרינה, דן ספינה מהלכת פחות מ10. מקובל בידינו שספינה לא הולכת פחות מ10 טפחים, אין מצב שהקרקעית הספינה תצמד לקרקע של הים יותר מ10 טפחים, יותר מרחק, למה? כי חוששים שמה תשבר הספינה, או שמה היא תקרוקע שם, ולא יוכלו להוציא אותה, ולכן אין דבר כזה ששמים את הספינה בסמיכות יותר מ10 טפחים. תמיד זה יהיה פחות מ10 טפחים, תמיד זה יהיה בגובה יותר מ10 טפחים. שאתה אומר, והמורשה היטלה, מה זה נקרא מורשה? מורשה, הכוונה כמו החרטום, הכוונה, פני הספינה מקדימה, שמה זה נמצא במקומות שגם כן הוא מתקרב לפחות מ10 טפחים גם כן. ולכן אם הוא יישב במקום הזה משם, הרי הוא שואב מקרמלית לרשות היחיד, וזה יהיה אסור. אומרת הגמרא הקדושה, אמר לרב נחמן, אמר לי, שדוד לגשושה. זאת אומרת, אמר רב ספרה, דוד גשושה אז לכמה. זאת אומרת, הוא עושה מין גששים שהולכים לפני הספינה. מה הם אותם גששים? כלומר, זה אנשים שבודקים, הם באים עם מקלות מיוחדים, ונמצאים והולכים לפני פני הספינה, לראות איפה אין גובה 10. איפה שכבר אין, יש כבר, אין גובה 10 טפחים, אומרת לספינה לעצור. למה? כי הם חוששים שהם לא יוכלו להוציא את הספינה מאותו מקום לאחר מכן. ולכן נמצא שתמיד הספינה תהיה מעל 10 טפחים. אמר לרב נחמן בר יצחק לרב חיה בר אבין. עדיין יש לנו פה מקום להסתפק. לרב חיסדא ולרבא בר אבונה, דאמרי עושה מקום 4, הוא ממלא שופכין, הוא ממלא שופכין דידי, אי חשד אילו. כלומר, איפה הוא יטיל את מי השופכין של הספינה? כלומר, אבל יש מי שופכין. אם תרצה להגיד לי שהוא זורק אותו באותו מקום של הריבוע, הוא לא ירצה לעשות את זה. מילא למי שאמר עושה זיז כלשהו, אין בעיה, עושה זיז, זה יקר, מתרחק קצת, והוא ישפוך את אותם שופכים. אבל לפי מי שסובר שאפשר לשוב רק דרך אותו ריבוע, אז ממילא הוא לא ישפוך את השופכים בתוך אותו ריבוע. ולכן, יהיה פה בעיה, איך הוא ישופך אותו? אמר לה, וחיתי מדשדי לי באותו מקום, תגיד לי שהוא שופך את זה באותו מקום שהוא שואב את המים, מאיס אלה, הרי זה מאוס עליו, וזה יהיה מאוס, ולכן, אז מילא, לא רוצה לשאוב משם אחר כך מים. אמר הגמרא, דשדי להו, הדפנה דספינתא. כלומר, הוא שופך את זה על דופן הספינה, וזה נשפך מאליו לים. אומרת הגמרא, שאלה מיד, איך יכול להיות? והכוחו, והעיק הכוחו, הרי מכוחו שהוא שופך, כלומר עוד שהוא באמצע לשפוך, זה נשפך גם כן משמה, אומנם זה מחליק על דופן הספינה ונכנס לתוך הים, הרי זה נקרא כוחו, וכוחו אסור בשבת. אומרת הגמרא, כוחו בקרמלית לא גזרו. חכמים לא גזרו כוחו בקרמלית, חכמים גזרו כוחו רק, מאיפה? ברשות הרבים. אומרת הגמרא, אומין התאמרה, איפה למדת את הדין הזה שחכמים לא גזרו הכוחו בקרמלית? דתניה, ספינה אין מטלטלין לא מתוכה לים ולא מן הים לתוכה. כלומר, אסור לטלטל לא מתוך הספינה לים ולא מן הים לתוכה, כמו שלמדנו גם כן במשנה. למה? כי הספינה רשות היחיד, הים קרמלית, כמו שלמדנו. רבי יהודה אומר, תלוי, עמוקה 10 ואין גבוהה 10. כלומר, אם הספינה היא עמוקה 10 טפחים, היא גודל יותר מ10 טפחים, והיא לא גבוהה 10, הכוונה, היא לא גבוהה מעל פני המים 10 טפחים. כיוון שאנחנו מטלטלים, מחשבים את זה מגובה פני המים, אז עדינו, מטלטלים מתוכה לים, אבל לא מן הים לתוכה. מותר לשפוך מתוכה, מתוך הספינה לתוך הים, אבל אסור לקחת מן הים לתוכה. ומיד שואלת הגמרא שאלה, מה ישנה? מה ישנה מן הים לתוכה דלא? דקה מטלטלין מקרמלית לרשות היחיד, כיוון שהוא הופך להיות מטלטל מקרמלית לרשות היחיד, וזה אסור. הרי מתוכה לים נמי כמטלטל מרשות היחיד לקרמלית, הרי גם פה הוא מטלטל מרשות היחיד לקרמלית, והדבר הזה הוא אסור. איך רבי יהודה, למה רבי יהודה מחלק בין מן הים לתוכה ומן התוכה לים? מה ההבדל בין הדינים? אומרת הגמרא, אלא חייבים להגיד שמה הכוונה שמותר לטלטל מתוכה לתוך הים? מדובר פה בשופכים אל עליו אחודה, כלומר שהוא שופך את זה על דופן הספינה, כמו שאמרנו מקודם, ושמע מינה, כוחו בקרמלית לא גזרו, שמע מינה. אכן תוכיח מכאן שכוחו בקרמלית לא גזרו, ולכן זה יהיה מותר, לכמו שאמרנו מקודם. רק יש פה הערה קטנה בתוספות, שהתוספות שואלים שהרי זה רק שיטת רבי יהודה ולא שיטת חכמים, ואנחנו צריכים לדעת שלפי חכמים לכאורה זה יהיה אסור. תוספות מסבירים שגם חכמים מסבירים, מסכימים לדין הזה של רבי יהודה, רק הם חולקים עליו בעניין אחר, יאויין מדיבור המתחיל, תוספות רבי יהודה. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.